שירותי בריאות שלום. להלן מערכת לניתוב שיחות. באיזה שפה אינך מעוניין לקבל שירות? ערבית, הקש 1. אנגלית, הקש 2. צ'רקסית, הקש 3. גרוזינית, הקש 4. ספרדית, הקש 5. רוסית, הקש 6. בחרת בשפה רוסית. נציג מיד מתפנה. Я хочу, говорю. Я хочу, я говорю. Алло, алло. Макаби, Я говорю по телефону, не мешай мне. Алло, алло. Макаби шалом, это бар Анатолий. Бумония холозера тут ха. Здравствуйте, у меня есть вопрос по поводу перехода из одного купат-холима к другой. Как мне это сделать? Говорите по-русски? Алло, я вас не слышу. Да. Алло, Анатолий? Да, Анатолий. Здравствуйте, я хочу перейти в другой купат-холим. Здра. В Макаби, да, хочу перейти в Макаби. Я хочу раздела здравия. Здравствуйте, меня зовут как дела, пожило. Алло? גברת, אנחנו בישראל. בוא ננסה מדברת עברית. גם לי קשה, גם את קשה. בוא ננסה. מה שם אותך? Меня зовут Оля. Тола. Окей. Тола. Оля. Ола? Ола. Не Оля, Оля. או, הירד או עולה? אני במוקד מכבי. כן, גם אני. גם את, גם אני. שנינו מוקד מכבי. ובישראל, אחרי כל כך הרבה שנים שרצינו. כל כך הרבה שנים. התפללנו, חיכינו, ואני אדמת קודש. את, אני. אתה יכול לעזור לי? אני פה, אני יכול. אני רוצה ללכת למכבי. בואי! איך לעשות? יוצא מבית, יורדת מעלית, נכנס אוטו. ובא, איפה את גרה? אני גרה באשדוד. אני אוהב אשדוד. אשדוד נמל. Дима, какой-то дебил просто со мной говорит из Макаби. גם אני יכול להגיד דברים את לא מבינה. אלו. כן. אני הייתי בקופת חולים. איזה? כן. ועכשיו אני רוצה ללכת למכבי. מתי בא? אני מכין פה מוקד. איך אני עוברת? אני לא יודעת את חוצה כביש, גברת, את חוצה כביש. את מבקשת מישהו מעביר אותי למכבי, לתת יד ומעביר אותי למכבי. אני גרה באשדוד. אבל אשדוד זה טוב. איפה אני הולכת? אני חושב שמיצינו. אלו? מיצינו.